ממנו כבוד הרב, יש לי שאלה. זה נכון, זה ישר, שאדם ממש מרוויח מהטעות של חבר שלו? הוא אומר לו, אתה בטוח שלא טעויות, הוא טעה, יש דין בתורה, מקח טעות. אז הוא אומר, אז בבקשה, תחזיר לי את הקשר, את הכסף שלה, תחזיר לך בשביל הקידושים. בדעתו טעה בבחירה שלו, אבל הוא חושב שהוא טעה בבחירה. הוא לא טעה, רק לא יודע לשתוק. אדם צריך להבין, כשחיי נשואים, לא תמיד חייבים לענות על אותו דבר, לבקר על כל דבר, תשתוק. צריכים, בחיי נשואים, הרבה את העבודה של שתיקה, הרבה. לדעת מתי לדבר, לכן אני, יש לי סיסמה שאני אומר. שלום בית, הוא רעז בית, הכל ביד הלשון. מילה במקום, יכול לעשות שלום בית. מילה, כמובן לא במקום, כמו הערה וכל שכן ביזיון, משהו יותר גרוע, הורס הבית, מילה. צריכים לדעת, הזוהר הקדוש אומר, שאם אדם רואה משהו טוב אצל החבר שלו, אצל אשתו, והוא לא אומר את זה, זה נחשב לו כמו לשון רע. אתה רואה? נגיד את המילה טובה, נשתוק, ולדעת את הטוב. לא סתם אומרים, שתיקה שבה זהב, תלמד לסתוק. יהיה רצון באמת שכולם יזכו שלהם שלום בית אמיתי, אמן כן יהיה רצון.